שלום ילדים, זו אני נופיקי. בימים האחרונים המדינה שלנו עוברת ימים לא נעימים, אבל אל תדאגו, יש לנו צבא מאוד מאוד חזק ששומר עלינו, ויש כיפות ברזל ששומרות עלינו, ובסוף הכל עובר, שום דבר לא נשאר לנצח. מדי פעם אנחנו שומעים רעש לא נעים באוזניים, הרעש הזה נקרא אזעקה. אני יודעת שהרעש הזה לא נעים, אבל האזעקה הזו היא לטובתנו. היא רק רוצה לעזור לנו ולהגיד לנו להיכנס למקום בטוח כדי שנוכל לשמור על עצמנו. אז בפעם הבאה שאתם שומעים אזעקה, לא צריך להיבהל. פשוט תיכנסו לחדר שההורים שלכם אמרו לכם שצריך להיות שם בזמן אזעקה, וכשאתם שם תנסו לא לחשוב על האזעקה, תנסו לחשוב על דברים שמשמחים אתכם ועושים לכם טוב. אתם יכולים לצייר ציורים, להצחיק את אמא ואבא, להתחבק, או אולי אפילו תשירו לעצמכם. אני חזקה, אני יכולה, אני מדהימה, בכל משימה. ואם אתם שומעים אחרי האזעקה בומים, תזכרו שזה בדרך כלל כיפת הברזל ששומרת עלינו, והיא פשוט מפוצצת את מה שרוצה לפגוע בנו. אז עכשיו שאתם יודעים שהאזעקות רק רוצות לשמור עלינו, אני סומכת עליכם שבפעם הבאה, אם תשמעו אזעקה, תיכנסו לחדר המוגן ותעשו שם דברים שעושים לכם טוב. אני אוהבת אתכם ומחכה לפגוש אתכם במציאות שהכל יסתיים. ביי ביי!